טוב, כאילו בנות גם חלק מסכן, שמו אותו להיות עוזר מאמן של דורון, נו באמת. עכשיו אני אעשה את נו באמת. הסרטון בלי הסרטון, וזה נורא, זה מהרשת הסרטון. במספרים הבן אדם הזה יכול להיות גאון. סתם לדרום, לקרוא קצת בשמש. אבא, אבל בתור עוזר מאמן כעוזר, בוא. אבא, הוא יודע, יש לה הרבה כדורסל, מלא כדורסל. הוא יודע את הליגות הנידחות של הודו. לא משנה. הוא יודע כל שחקן ושחקן בעולם הכל כמעט. בסדר, אבל הוא לא יכול לבוא לחמורים בני 30, 35. נגיד להם, יאללה, תעשו לעשות חימום. לא, אין לו. הוא מאמן, הוא עוזר מאמן. אין לו ביצים. ואם דורון מאחר והוא אומר, רוצה לתת את האימון, הבוגרים עצמם מתחילים את החימום. הוא לא יכול לעשות כלום. יש מלא אימונים שהבוגרים שנה שעברה היו בלי דורון, הם עושים את האימון לעצמם פשוט. ברור, אבל זאת אומרת, דורון, כאילו, יש עניין אחר, אבל הוא... זה לא סמם. זהו, נו, זה לא זה. אבל הוא אנציקלופדיה, הוא... אני לא אומר שלא. זה לא זיכרון, זה לא משהו. יש לו זיכרון. זה הצעה, אתם רואים פה את הצבע הזה? לא יודע. לא יודע מאיפה, אבל... אני יודע אבל מאיפה הוא שיחק, הוא ממכבי רמת גן. הצבע שיש לי עכשיו על השפתיים. מרמת גן גבעתיים. הוא היה עוזר מאמן שם בבוגרים. כמו בדרך. משהו קצת יותר צפוני, נראה לי. הוא היה ברמת גן גבעתיים. אני בדרך הוא היה ברמת גן גבעתיים. כן, יש משהו. הוא היה בקבוצה המאוחדת של רמת אני גן בדרך גבעתיים. ללוד. היה להם תקציב של כלום וחצי, היה להם תקציב של כולה 1,300,000. אבל הוא... יש לך יופי, אבל מה אפשר להגיד? אבא, אני יכולה להמשיך לך את זה ש... קשים, אני יודע כמו אוהבת להפרשים. זה לא מתאים אבא, נכון אמרתי לך שהיה מישהו שנכנס עם ה... שהראה לנו איך לא לעשות את המסיכות, ואז ראו לו את כל התחת, ביי. אז זה. אז יאללה ביי. ביי.